מה שהוא שואל, זה איך אפשר לרצות להרגיש רע. הוא אומר, אם אתה רוצה את זה, זה כבר לא רע. זה כבר לא רע, זה כבר טוב. אם אדם אומר, אני רוצה להרגיש רע, זה וזה וזה, אז איך אתה יכול להרגיש רע אם אתה רוצה את זה? מה האמת? האמת היא שמהיבט מסוים, זה נכון, ברגע שאתה רוצה להרגיש רע, אז הרע הוא כבר לא כל כך רע. אז איך בכל זאת אפשר להרגיש רע? אם אתה רוצה, אז איך בכל זאת אפשר לרצות להרגיש רע? אם אתה בתוכך, כאילו מתחלק בתוכך, אתה מתחלק לכמה ישויות. שיש ישות אחת שלא רוצה את זה, ויש ישות אחרת שרוצה את זה שאתה לא רוצה את זה. אז ההוא שרוצה את זה שאתה לא רוצה, לא רע לו. ההוא שלא רוצה את זה, רע לו. אם זה רק בן אדם אחד, אז אם הוא רוצה להרגיש רע, הוא לא יכול להרגיש רע. אין דבר כזה לרצות להרגיש רע. אם אתה רוצה את זה, זה כבר לא רע. אלא מה? בתוכך יש המון בני אדם. חשבת פעם להגיד למה אתה אוכל הרבה? כי זה לא לבן אדם אחד, זה לכמה אנשים. בכל מקרה, בתוכך יש כמה אנשים, ויש דעה אחת שאומרת אני רוצה להרגיש רע, יש דעה אחת אומרת שאני לא רוצה להרגיש רע, יש דעה אחת אומרת אני רוצה את זה שאני רוצה להרגיש רע, יש דעה אחת אומרת אני רוצה שאני לא רוצה, יש הרבה דעות, ואז מבית מסוים אתה רוצה להרגיש רע, ומבית מסוים זה כאילו יותר טוב. זה כמו אני רוצה להרגיש רע, זה כמו להגיד טוב לי שאני ארגיש רע, משהו כזה. כן, הבנת את התשובה? התשובה היא שבתוכך יש כמה צדדים. זאת התשובה, מצד אחד אתה רוצה, מצד אחד אחר אתה לא רוצה, ואז ביחד זה נהיה מה שזה נהיה. זה לא רק אישות אחת. אם זה אישות אחת, אז אם היא רוצה, זה כבר לא רע. טוב, הבנו את זה? מה המסקנה שלנו? שמצד השכל, אם זה אישות שבפרקטיקה, אם כל הכוחות שבך התחברו בבת אחת, אז אתה לא יכול לרצות להרגיש רע, כי זה דבר ביפוחו. אבל בפועל יש בתוך אחר הרבה כוחות שונים, לכן יכול להיות שתרצה להרגיש רע במרכאות. זהו.